הזמן שתחזרו. המדינה זקוקה לכם. לקוחות שלכם, לחברות שלכם. אתם עדיין לא יודעים, אבל זאת התקווה האחרונה שלנו. בהצלחה. אל תביא לי אותי. משהו מרגיש לך מוכר? הילדים האלה הם אנחנו. אין לי מושג על מה אתה מדבר. זה הרגע שישנה לנו את החיים. השמיניה, הדור הבא, בקרוב. אני עובד בשירות המדינה, הייתי מפרט יותר אם הייתי יכול.